זה מדריך חיבור לאפליקציה לעמדת צ'ארג'ינג פוינט. אחרי שהדלקנו את הבלוטוס בטלפון, אנחנו מוודאים שאנחנו מחוברים לרשת הווי-פיי, לוחצים באפליקציה על אוספת כן, הוא מוצא לנו EV צ'ארג'ר, לוחצים, שמים את הסיסמה של הווי-פיי, וכרגע הוא מאקטב את הטלפון שלנו יחד עם הבטן. בטן נוסף בהצלחה, אישור. ועכשיו אנחנו מחוברים לאפליקציה. כדי לטעון, לאחר שאנחנו מחברים את האקדח לרכב, אנחנו מחליקים את כפתור הטעינה ימינה, הוא מתחיל טעינה. יש לנו פה מצבי טעינה, אפשר להגדיר דיליי, היסטוריה טעינות. בהגדרות ניתן לשנות את האמפרים שהעמדה עובדת עליהם. כיוון מעלות, הגדרות מערכת.